הרב מסכת סוכה אומרת, תראה מה זה כוח של שיערי מצווה מעכבין את הפורענות. המראה אומרת, לולב בחג הפסח, מה המצווה שלו מדאורייתא? דאורייתא זה פשוט. לוקחים את הלולב עם ההדסים והערבות ואת האתרוג, מצמידים, מרימים, מברכים, מברכים, מרימים, מצמידים, מורידים חזרה, יצאת ידי חובה. זהו, מדאג בה, נפק בה. איך שהגבעת, יצאת ידי חובה. אומרת הגמרא, אז למה מנענעים? אומרת הגמרא, זה שיערי מצווה. אתם יודעים מה זה שיערי מצווה? שיערי מצווה, אומרת הגמרא, זה לא מעכב. הם לא מעכבים. אם לא עשה, רק יגביה, יצא. הדבר, ומה זה השיערי מצווה הזה? מה הם עושים? אומרת הגמרא, מוליך ומביא לעצור רוחות רעות. מעלה ומוריד לעצור תללים רעים. אומרת הגמרא, מכאן רואים ששיערי מצווה מעכבין את הפורענות. אבותיי, מצווה, שזה רק השיריים שלה, זה לא המצווה עצמה. זה מעכב פורענות מלבוא לעולם. מעכב קורונה, מעכב צרות מלבוא לעולם. אם זה רק השיערי מצווה, אולי תספרו לי מה המצווה עצמה עושה? על זה הגמרא לא דיברה. עין לא ראתה אלוקים זולתך. מה מצווה? שכר מצווה בעל מלאכה. רק השיערי מצווה עוצרות פורענויות. אמרתי לכם פעם היום בבא סאלי עליו השלום. הוא היה בספינה, היה שבת. היה שערה נוראה. בבא סאלי יושב לומד תורה בחדר אחרי הקידוש, כל כולו סחוס זרעפים. לא מרגיש. הספינה זזה, הכיסא שלו זז עם השולחן לשם, לשם, הוא לא מרגיש כלום. דופקים לו בדלת, מה קרה? תשמע, רב החובלה, מה? שהצדיק נמצא פה, הוא אומר לעוזר שלו, הצדיק נמצא פה, אמרנו שיש פה איש קדוש, רב החובל ביקש שהרב יבוא יעשה משהו. אמר לו, תשמע, אני, טוב. הוא ניגש לבבא סאלי, למה אתה מפריע לי ללמוד? אמר לו, הרב, סכנה, סערה. אמר לו, אני בא. תראו לי מישהו אחר, ימאי, יש סערה, אני בא. מה אתה עושה, פומפה? מה אתה עושה? אני בא. אני אזרוק עליה אבן. תרגי! בבא סאלי עולה למעלה, מחזיק את הכוס של הקידוש ביד שלו. נשאר שם קצת טיפות יין. הטיפות שנשארות זה נקראים שיערי מצווה. הוא שפך לים שלוש טיפות ואמר, ריבונו של העולם, שיערי מצווה מעכבין את הפורענות. אחד, שתיים, שלוש, פלטה. אומר הבבא סאלי, עכשיו לא להפריע לי. איזה יופי. חבר'ה, תיקחו יין איתכם בסירה. יין של בבא סאלי, יין של קידוש של אחד כזה שכל כולו דבוק באלוקה ומרגיש את היום השישי ויחולו השמיים והארץ.